רוצה להתעורר עם תחושה של בוקר ולהסתכל במראה ולהגיד לעצמי כן זה היום שלך. רק להרתיח את המים, מכין את הקפה, מכין את האופניים לטיול אל השדה, מרים את הג'ק, הכל כבר מוכן, ופתאום שם לב והחלצנו הזמן. פתאום מסתכל במבט אחר ורואה שמשהו לא מסתדר, מגיע הביתה פתאום עייף נורא ולרגע נכבד המנורה. פתאום מסתכל במבט אחר ורואה שמשהו לא מסתדר, מגיע הביתה עם תחושה מוזרה, ותוך דקה יש שריפה. שריפה כזאת לא ראיתי בחיים, משהו מוזר, בלעי בלעים, שום דבר לא נשרף, שום דבר לא נחווה, אבל בכל זאת יש אש, אז מה להזזל קרה?